הנרות הללו אנו מדליקים, כמו הילדים המתוקים שאנו מולידים. אפשר לשים בהם את השמן ולהיטיב הפתילות, אבל משם זה רק תפילות. הילדים הללו אנו מגדלים, וזה קצת קשה לראות אותם מהצד לפעמים. צריך לשמור מפני הרוח, לשמור על ערנות, אבל משם זה סבלנות. ואין לנו רשות להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בסבך הזה, בזמן הזה, אז מנסים בתוך הבית להוסיף עוד אור, אבל בחוץ החושך נהיה שחור משחור, וסימני השאלה צפים ועולים ומבלבלים, ובחיוך שלהם מתגלות כל התשובות שלמעלה מן הזמן הן כבר היו כתובות. יש כד קטן חתום בחותם של כהן גדול, הוא לא ייתן להם ליפול, יצא ממנו אור גדול. ואין לנו רשות להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בסבך הזה, בזמן הזה, הנרות הללו אנו מדליקים, כמו הילדים המתוקים שאנו מולידים. אפשר לשים בהם את השמן ולהיטיב הפתילות, אבל משם זה רק תפילות.